קורה בחדשים? הנה עוד סרטון של אריאל גיימינג. היום נשחק במשחק שנחשים אוכלים אחד את השני. מה זה המשחק הזה באמת? בסדר, הורדתי אותו לפני כמה שניות. אני לא מבין מה זה המשחק הזה. בואו נעשה להיות נחשים. הפסדנו. לא נורא. מה קרה? פנו לאריאל שמה. לא עבד. וואו! אני לא מאמין שצריכים להרוג אותו ומתתנו. בסדר, אנחנו גרועים עם כל הכבוד. בואו לא ניגע בשולט. מי ימות? אנחנו בסדר, בידרנו את הצופים של הקהל. אבל עכשיו אני צריך להראות לכם מי אנחנו באמת. אנחנו לא ילדים. אנחנו לא זורים. אנחנו ילדים. בסדר, לא עבד לי ממש. אבל בואו ננסה להיות ילדים. אנחנו כבר ילדים. בואו ננסה להיות ילדים. אותו דבר, אבל עם חזקה. זה קרה. יכלנו לתפוס אותו אם הוא היה ממשיך בזה. ראיתם איזה מטורף? אם זה נוגע לו בעיניים, הוא נוגע בעיניים במישהו, זה לא נחשב. אדיר. בסדר, יאללה, בואו נראה להם איזה. בסדר, אנחנו בינתיים גרועים. בואו נראה מה נמשיך. בסדר, אנחנו רבותיי במקום 410 בעולם. רואים את זה בצד שמאל למטה, אם אתם לא יודעים. יש 510 משתמשים. תיק אשכנזי התקשר. זה, עם כל הכבוד, זה אבא של חבר שלי. לא אתן לו להפריע לי בלייב לסרטון. כן, מר איציק אשכנזי. בסדר, בוא נלכוד את הקטנצ'יק הזה. לא לקדנו. גם טוב. בסדר, לא קרה כלום. לא קרה דבר. אנחנו גרועים. אנחנו חברים נעשה עוד 2 משחקים בלבד. מבאש. בידרנו את הקהל. או שאנחנו זוכים או שלא. אין מה לעשות. 2 משחקים. אל תבחשיינו עלי. בסדר. בואו ננסה ללקוט את הגדול ובסוף אנחנו נלכד על ידו. בסדר. בסדר. בואו ניכנס לתוך הפה שלהם. לתוך הרגליים שלהם גם טוב. משחק אחר חברים. נעשה פעם אחת לא להביש את עצמנו. בואו נעשה. בואו נרקד. מה זה? הרגנו בן אדם בגודל של גוזלק. נראה לי שברנו את הסיוט שנייה. אם אנחנו לא מתים. אנחנו נראה לי נמות. בסדר. בזה. האם שברנו את הסיוט? האם שברנו? לא שברנו. חברים, לא שברנו. חברים, תבחיינתם, אז אני אעשה עוד משחק אחרון. כדי להביש את עצמנו יותר. הבן אדם הזה היה ענק. בן אדם ענק, לוקח לי 15 שעות להרוג את כולו, וברור שכבר שברנו את השיא שלנו. יש לנו משהו יותר מ-1000. אנחנו במקום 120 בעולם. אני לא מאמין. הגעתי למקום 17. זה יפה, אבל לא כיף לי. מה זה הבני אדם האלה? הוא במקום 112 בעולם כולו.
לא מבינים, 110, 107, 102, אנחנו ניכנס ל100, אנחנו במקום 100 בעולם. הוא גדול מדי. אנחנו במקום 22 בעולם. ידעתי שצריך עוד משחק. גם אתם המתבכיינים. צדקתם הפעם. היינו צריכים עוד משחק. תראו איך אני לוקד אותו, למדתי את זה. 22 אנחנו במקום. פעם אחת דקתי מישהו ונהרגתי. תפס אותי בדם. אבל אנחנו לא ניתן לזה לקרות. תמות כבר, קיביני מותה. מתת. אנחנו במקום 19 בעולם. פאקינג, אולי אני אשבור את השיא שלי. האם זה יקרה? כל החיים חלמנו על זה. האם נצליח לעלות ממקום 17 בעולם? אנחנו עכשיו בסקרינשוט אנחנו נעשה פה. אם הייתי יודע איך עושים את זה. תכתבו לי בתגובות איך עושים את זה. שכחתי. בסדר, אנחנו קרובים. אנחנו במקום 19 בעולם כולו, תזכרו. כל העולם. אם אנחנו צריך לאכול את זה. אנחנו במקום 16 בעולם. אני לא מאמין. אנחנו במקום 16 בעולם כולו. 16 בעולם כולו. 16, מה זה קורה בו? אני לוחץ על זה, זה מחליף צדדים כאילו. חושבים שאני מחליף. חושבים שאני מחליף ערוצים. אני מקום 16 בעולם, אני לא מחליף ערוצים. לא! אבל חברים, אנחנו הגענו למקום 16 בעולם כולו. בואו תוסיף לנו באחד. אנחנו לא מאמינים פה. עם כל הכבוד חברים, זה היה סרטון תותח. יאללה ביי.